אוקיי, חברים, שלום לכולם. שמי חיים מיכאל ואני אעביר את המפגש. יש למפגש שני חלקים. אני מקליט בווידאו את כל המפגש כדי שאחר כך תוכלו לצפות שוב בבית. ואת הלינקים לשני הווידאו קליפים שיווצרו אני אוסיף למצגת פה בשני המקומות האלה. את המצגת אתם יכולים כבר עכשיו לקבל אליכם, פשוט תסרקו את הברקוד הזה וזה יהיה אצלכם במחשב או בטלפון. כמו כן פרסמתי כרגע בטוויטר לינק למי שרוצה להצטרף אונליין דרך הפלטפורמה של Go to Meeting. בדרך כלל כשאני מעביר קורסים אז אני משתמש בפלטפורמה הזו כדי לאפשר לאנשים שלא מגיעים ולומדים מרחוק לשאול שאלות ולקחת חלק פעיל במפגש. אז מי שמכיר, יש לו חברים שלא יוכלו להגיע ורוצה להזמין אותם להצטרף, אז פשוט להיכנס לחשבון טוויטר שלי twitter.com/lifemichael, יש שם את הלינק כדי להצטרף לאונליין מיטינג ו-go to meeting. אוקיי, לפני שאני אתחיל אני רוצה לומר תודה ל-WeWork שהם מארחים אותנו כאן, הבירה החופשית, שתייה קרה, חמה, whatever. לא, מדהים, בלי מיקרופון. אלא אם כן אתם לא שומעים אותי שם בסוף. אתם שומעים אותי? בסדר, שומעים אותי. אז בלי מיקרופון, תודה. כמו שאתם שומעים לב, מאוד נעים כאן ולא סתם בחרתי להעביר את הקורסים הציבוריים, קורסים המקצועיים הציבוריים שאני מעביר כאן. מי שמכיר אותי יודע שבעשר שנים האחרונות את הקורסים הציבוריים העברתי תמיד בשיתוף פעולה עם המכון הטכנולוגי בחולון, עם בית הספר ללימודי תעודה במכון הטכנולוגי בחולון. אז שיתוף פעולה זה מסתיים וכל הקורסים הציבוריים המקצועיים אני מעביר אותם באופן עצמאי, וזה קורה בדרך כלל כאן ב-WeWork בהרצליה פיתוח. יש פה חדרי ישיבות מאוד נעימים כמו שאתם שמים לב והסביבה מאוד כיפית. אני עדיין מרצה במכון הטכנולוגי אבל רק במסגרת האקדמיה בחוג למדעי המחשב, קורסים מתקדמים בשנה ג', אבל קורסים מקצועיים מעביר באופן עצמי. אוקיי, אז מה הולך להיות לנו היום? מה שאני אנסה לעשות זה משהו שהוא קצת קשה אבל לדעתי אפשרי, והוא להסביר כיצד להשתמש בספרייה הזו שנקראת Bootstrap כדי לפתח ובסייט, להסביר בצורה כזו שגם מי שאין לו שום רקע בתכנות יוכל להתחבר להסבר ולעשות שימוש מעשי במה שהוא יקבל במפגש הזה. ולכן ההתחלה תהיה מעבר על נושאים מאוד בסיסיים מעולם הווב כדי שכולם יהיו on the same page, ואחר כך נוכל להתקדם step by step קדימה. הקראש קורס כולו, המפגש כולו, יש לו שני חלקים, שעה ורבע, אחר כך רבע שעה הפסקה, ואחר כך עוד פעם 3/4 שעה, ובסוף כמה דקות אנחנו נעשה איזשהו משחק קטן דרך הטלפון, מי שמכיר את הפלטפורמה של קאות, אז יהיה נחמד, תהיו ערניים במהלך המפגש, ואולי תוכלו לזכות ב... בקבוק לשתיית, זה בקבוק למים, אבל יש פה מקום מיוחד לשים או לנענה או פירות וזה יוצא בסוף מאוד מאוד טעים. אז זהו, יש כאן בקבוק כזה חדש, נחכה למישהו שיזכה. לא צריך, אתה אומר, יש בירה. אני לא יוצא בירה. לא, זהו. טוב, אז בואו נתחיל. קצת עליי, למי שלא מכיר אותי, אז אני מעביר קורס, מעביר הדרכות למפתחים וגם לא למפתחים, אבל בעיקר למפתחים, אנשים שכבר עובדים עם פיתוח בחברות כבר לדעתי 20 שנה אני עושה את זה. אני חי ונושם את התחום עוד מאז שאני ילד, מהתקופה של סינקלר, ZX81, ספקטרום, אם זה מדבר פה למישהו אני לא יודע, בטח זה סינית, תאומי אפל, כי אפל היה יקר, אחר כך תאומי IBM וכדומה. אבל בפועל התחלתי להתפרנס בסוף שנות ה-90, כשהתחלתי להיכנס חזק לתחום של ג'אווה, אני חי ונושם ג'אווה מאז שהיא קיימת, ב-95.
תקופה מסוימת עסקתי פחות בהדרכה ויותר בפיתוח, במסגרת החברה שלי פיתחנו הרבה מאוד משחקים ואפליקציות למכשירים ניידים בתקופה של J2ME, מכשירים של נוקיה, בלקברי, מי שזוכר, ועוד כל מיני מערכות הפעלה נוספות, עד שהופיע אייפון, ואז החלטתי שאני מפסיק עם זה ומתמקד רק בהדרכות, ומאז אני באמת בעיקר מעביר קורסים לאנשים שעובדים בחברות, גם שירותי ייעוץ, אבל פחות פיתוח. אני גם מעביר קורסים, העברתי קורסים תקופה ארוכה גם בצבא, כל מיני מסגרות שקשורות לצבא, בסמך, מדור עצמה למי שמכיר, תקופה ארוכה. והיום אני מרצה בעיקר בחברות, קורסים ציבוריים ואקדמיה, כמו שסיפרתי לכם, מספר מקומות. טוב, אז בואו נתחיל. אז מה זה בוטסטראפ, או אם תרצו טוויטר בוטסטראפ, כי החברה שפיתחה את בוטסטראפ זה טוויטר. מדבר בסך הכל בספרייה. אוקיי, לאלה שמגיעים, דרך אגב, כמה ממי שנמצא כאן אין לו שום רקע בפיתוח? נדה, כלום. יש פה מישהו שאין לו רקע בפיתוח פה אחד? לא להתבייש. אוקיי, מי מבין הנוכחים אין לו מושג בעולם הווב? כלומר, הוא לא מכיר איך הווב עובד, HTML, CSS וכדומה. אוקיי, על דאגה, אני הבטחתי ואני אעמוד במילה, אני אסביר הכל כך שגם אתה תהיה איתנו, on the same page. אז בואו נתחיל מהבסיס. רשת האינטרנט והווב זה לא אותו דבר, זה לא אותו דבר. אני רוצה להסביר מה ההבדל בין השניים, לפני שאני מתקדם הלאה, עושה פה אישור קו. הווב ורשת האינטרנט, מישהו רוצה להסביר מה ההבדל? או שזה נשמע לכם אותו דבר וזהו. יש פה כמה שהיו סטודנטים שלי ובטוח יודעים על מה אני מדבר. אוקיי, האינטרנט זה רשת אינסופית של מחשבים שקיימת עוד בשנות ה-50. הווב זו תת רשת ברשת האינטרנט שמורכבת מכל אותם מחשבים שמדברים ביניהם בפרוטוקול HTTP. מה זאת אומרת פרוטוקול HTTP? מדובר בפרוטוקול מאוד מאוד פשוט. ריקווסט שיוצא מהמחשב שמתפקד כקליינט, מגיע לאותה תוכנה שמתפקדת כ-HTTP סרבר, שמחזירה חזרה ריספונס שהוא קובץ. יכול להיות קובץ טקסט פשוט, יכול להיות קובץ שהוא תמונה, זה יכול להיות קובץ טקסט שיש בתוכו שימוש בתגיות HTML. תגיות HTML, כולם יודעים? יודעים, אוקיי. יחד עם אותו קובץ HTML אפשר גם שיגיעו קבצים נוספים, כמו למשל קבצי CSS. בואו רק נעשה איזושהי הדגמה קטנה. כמו שאמרתי, המפגש מותאים גם למי שחסר רקע. בוא נסתכל על הדוגמה הזו, דוגמת קוד פשוטה. הנה דף HTML. יש לנו כאן קוד ב-HTML, ויש פה לנו, יש לנו כאן לינק אלמנט שמפנה לקובץ עם הסיומת CSS, קובץ שיש בתוכו הוראות עיצוביות. וההוראות העיצוביות האלה, כיוון שהן נמצאות בקובץ נפרד שיש אליו הפניה באמצעות הלינק אלמנט, יבואו לידי ביטוי. ומה שיש כאן ואפשר לנחש, השורה הראשונה זה הוראה לכך שהצבע רקע של H1 אלמנט יהיה מה שמופיע כאן, ירוק, וכאן יש לנו הוראה נוספת שמה שהיא אומרת זה שצבע הרקע סגול יהיה לכל אלמנט שישוייך ל-CSS קלאס החדש שהמצאתי פה בשם שלווה. כלומר, אם יש לי כאן H3 אלמנט ורשום פה קלאס שווה שלווה, אז ההוראות שיש, ההוראה שיש כאן תבוא לידי ביטוי בשורה הזו. כלומר, אם אני אפתח את הקובץ, עכשיו תראו, בדרך כלל כשלומדים פיתוח, אחת הטעויות שדבלופר סטודנטים עושים זה שמפספסים את את ההבנה לתהליך כולו. התהליך כולו זה בעצם ריקווסט שיוצא מהדפדפן לתוכנה שמתפקדת כשרת HTTP שבדרך כלל בכלל רצה על מחשב אחר, ותשובה שחוזרת חזרה שהיא בעצם קובץ כלשהו. הרבה פעמים במסגרת הלימודים פותחים את הקובץ כי מאוד נוח פה ללחוץ על איזה לינק ומפספסים את ההבנה הזאת. שימו לב שהשורה לא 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 מופיעה בצבע סגול. למה? כי השורה הזאת בעצם מופיעה ב-H3 עם ה-CSS קלאס שלווה. אם אני אמחוק את את השיוך ל-CSS קלאס שלווה
הצבע רקע נעלם. כולם הבינו את ההדגמה הקטנה הזאת? אוקיי, אנחנו לא הולכים ללמוד עכשיו לא HTML ולא CSS, אני רק עושה פה איזה אישור קו בין כולם, כדי שכולם ידעו מה זה HTML. HTML זה תגיות בסיסיות כמו H1 שראיתם, שגורמות לכך שהטקסט יופיע גדול יותר, או תג IMG, הצגה של תמונה, אני מניח שכולם מכירים את זה. CSS זה הוראות עיצוביות, ותאמינו לי ש-CSS זה עולם ומלואו, זה לא נושא שאפשר ללמוד לא במפגש ולא שניים, זה יכול להיות קורס שלם וארוך במיוחד. יש מעט מאוד אנשים שמתמחים ב-CSS. והדבר הנוסף שאני רוצה רק טיפה להזכיר זה שהדף HTML שמגיע לדפדפן יכול לכלול בתוכו גם קוד ב-JavaScript. קוד ב-JavaScript שירוץ בדפדפן, וקוד ב-JavaScript מאוד קל לכתוב. שימו לב, מספיק שאני אוסיף לכאן script element, ואני ארשום פה משהו כמו document.write a sum שווה, פה אני אשרשר את sum, וכאן אני אדאג שיהיה לי למשל var a שווה 3, var b שווה 5, var sum שווה a פלוס b. הנה תוכנית קטנה, מה שיודפס למסך זה sum שווה והערך של sum. בואו נעשה רפרש, הנה מופיע פה למטה sum שווה 8. כלומר, אני יכול להניח עכשיו אחרי הדגמה הקטנה הזאת שכולם מבינים שאפשר גם לשלב קוד ב-JavaScript בתוך הדף. אוקיי? האם כולם איתי, כולם מבינים, הבינו מה שהסברתי עד כאן? אוקיי, כמובן את הקוד ב-JavaScript גם אפשר לשים בקובץ נפרד. מישהו רוצה לפתוח, נראה לי... את הקוד ב-JavaScript אפשר לשים גם בקובץ נפרד, ואז לשים הפניה לקובץ הנפרד, אוקיי? למשל, אני יכול להוסיף פה קובץ נפרד שנקרא mylib.js, ולהגדיר פה פונקציה בשם sum, שמה שהיא עושה, כולם צריכים להבין את הקוד של הפונקציה הזאת, זה מה שהיא עושה, כל אחד עם הרקע שיש לו. אוקיי, מה היא עושה? היא מקבלת שני ערכים, מחברת ומעבירה את הסכום שלהם. עכשיו, אני יכול לשים כאן, למשל, script element, ובתג ההתחלה, להוסיף src שווה mylib.js, ואז מה שאני יכול לעשות כאן, זה למשל לרשום var total שווה, ולקרוא להפעלה של הפונקציה שנקראת sum, והנה פה אני אדפיס למה שווה המשתנה total. ואז אני אעשה פה refresh. כל מה שאני רציתי בסך הכל להדגים זה שאפשר לכתוב גם קוד ב-JavaScript בקובץ נפרד ולשים אליו הפנייה. עכשיו הקוד הזה יכול להיות סתם פונקציה בשם sum, אבל יכול להיות גם קוד מאוד מורכב שעושה דברים מאוד מורכבים. האם עד כאן כולם איתי וכולם מבינים במה מדובר? את המושגים שהסברתי, כולם מבינים? כן, לא להתבייש. יש מישהו שיש לו שאלה, לא להסס, כי כמו שהבטחתי, אז זה מתאים גם לחסרי רקע. כולם הבינו? כן? מצוין. טוב, אז בואו נחזור למצגת. אז מה זה טוויטר בוטסטראפ? מה זו הספרייה הזאת? בכלל, מה זה ספרייה? ספרייה זה אוסף של קבצים. אני יכול לקחת את הקבצים הללו, להשתמש בהם, להוסיף קבצים משלי ולקבל משהו מרשים, משהו שהוא בעצם תוצאה סופית שרציתי להגיע אליה. יש גם כאלה שיגידו שבוטסטראפ הוא בעצם פרמוורק, כי מדובר פה בהרבה מאוד קבצים, ואני, כל מה שאני נדרש לעשות זה להוסיף עוד קצת קוד ואני מקבל web page עובד. מה שמיוחד בטוויטר בוטסטראפ זה שאני יכול באמצעות הספרייה הזאת די בקלות לפתח web page responsive. כלומר, אני יכול לפתח website responsive, כי website זה אוסף של web pages. מה זה web page responsive? web page responsive זה בעצם web page ש מה שיופיע על המסך שנצפה בו הוא בהתאמה לגודל המסך. אם אנחנו גולשים באמצעות טלפון נראה משהו מסוים, אם אתה גולש באמצעות טאבלט נראה משהו אחר, אם דסקטופ נראה משהו אחר.
ויש הרבה מאוד ובסייטס היום שמפותחים בצורה הזו, כדי שאפשר יהיה לגלוש בהם באמצעות מובייל טלפון. אני חייב לומר כאן באותה נשימה שיש היום מגמה הולכת וגוברת דווקא לפתח את הוובסייט למובייל בנפרד מהוובסייט לשאר הדווייסס, ואין גם מגמה בכלל לפתח עבור מובייל אפליקיישנס, כי זה יותר נוח, אפליקציה משהו שיותר נוח להשתמש בו. אבל חברות עניות בדרך כלל עושות וובסייט אחד שהוא רספונסיבי. זה מוכר לכם מה שהסברתי כרגע? כן? אוקיי. בבוטסטופ אנחנו נמצא קבצי JavaScript, בעיקר קבצי CSS. לגבי JavaScript אנחנו נמצא בין היתר שימוש בספרייה שנקראת jQuery באחורי הקלעים. שוב, מה זה ספרייה ב-JavaScript? בסך הכל קובץ, מסיימת JS בדרך כלל, שיש בתוכו קוד ב-JavaScript, ואם אתה מוסיף, כמו שאני הוספתי כאן, סקריפט אלמנט שיש בו הפניה לקובץ הזה, וזה יכול להיות גם הפניה לקובץ הזה שנמצא על שרת אחר, זה אומר שבהמשך נוכל להשתמש בפונקציות שמוגדרות באותו קובץ. נכון? אז jQuery זו ספרייה ב-JavaScript שבדרך כלל אתם תמצאו לינק שמפנה אליה, רק כדי שדברים שכתובים ב-JavaScript יוכלו לעבוד תוך שימוש בפונקציות שמוגדרות שם. ואני לא נכנס עכשיו לספרייה ומסביר מייק, זה בכלל לא... אנחנו מתמקדים בבוטסטראפ, קראש קורס לבוטסטראפ. האם עד כאן הכל ברור? אוקיי. לגבי קבצי ה-CSS, שזה בעצם העיקר פה בבוטסטראפ, פה אני חייב לספר לכם ש... אתם פשוט גם מתחבר לקוויז שבסוף, אתם זוכרים את ה... אתה יכול לכתוב קוד ישירות ב-CSS, אבל אתה יכול גם לכתוב קוד בשפה שדומה ל-CSS אבל קצת יותר מתוחכמת, כזו שמאפשר אותך להגדיר משתנים וכל מיני פעולות מתוחכמות כמו LESS, L-E-S-S או SAS, S-A-S-S. SAS זה אפשר לומר משהו חדש יותר מ-LESS, כלומר LESS פתחה היה לנו את LESS, ובאמת בבוטסטאפ בגרסה 3 ראית שימוש ב-LESS, כתבו, הקוד כתוב ב-LESS ועובר קומפילציה לקבצי CSS, שהרי מה שהדפדפן יודע להבין זה קבצי CSS, הוא לא יודע מה זה LESS. כלומר, אתה כותב את הקוד ב-LESS וזה מתורגם ל-CSS. החל מבוטסטראפ 4, הגרסה האחרונה ששוחררה לא מזמן, אתה כותב את הקוד ב-SAS, S-A-S-S, וזה מתורגם ל-CSS. עכשיו, מה זאת אומרת אתה כותב את הקוד? השאלה מה אתה עושה, אם אתה רק מקים ובסייט תוך שימוש בבוטסטראפ, כלומר אתה לא הולך לפתח את פים למשל, אתה לא תראה סאס מול העיניים, אתה פשוט תשתמש ב-CSS classes שמוגדרים באותו קובץ CSS שמתקבל מאותו קובץ סאס ראשוני שעבר תרגום ל-CSS, אתם איתי? זה מה שיקרה. אז אפשר לא להיבהל, להירגע, לא צריך לדעת סאס כדי להשתמש בבוטסטראפ. האם אתם איתי? עוד פעם, יכול להסביר על ה-LESS ועל הסאס. כן. אתה יכול לכתוב קוד CSS, כמו שכאן כתבתי קוד מאוד מאוד פשוט ב-CSS, אבל אתה יכול להתנהל קצת יותר מתוחכם. במקום לכתוב קוד ב-CSS, לכתוב קוד בשפה שנקראת LESS, L-E-S-S. שפה שבעצם מאוד מזכירה לנו CSS, אבל יש בה כל מיני דברים נוספים, כמו למשל אפשרות להגדיר משתנים ולהשתמש בהם וכן הלאה. או אפשר במקום LESS ללכת עוד יותר רחוק, להשתמש ב-SAS, S-A-S-S, שזה עוד יותר חדש מ-LESS. עכשיו, אם כתבת קובץ ב-LESS או ב-SAS, אתה לא יכול להריץ אותו בדפדפן, כי דפדפן יודע רק מה זה CSS, הוא לא יודע מה זה LESS והוא לא יודע מה זה SAS. מה שאתה צריך לעשות זה לתרגם את הקובץ שיש בו קוד ב-SAS לקובץ CSS. אז אם אתה מפתח פים, ערכת עיצוב חדשה לבוטסטראפ, אז כן, אני צריך לדעת SAS, החל מבוטסטראפ 4, אבל כדבלופר פשוט שבסך הכל רוצה להקים ובסייט רספונסיבי, תוך שימוש בבוטסטראפ, לא צריך. אוקיי, האם אתם איתי עד כאן, הכל בסדר? אוקיי. טוב, בהתחלה בוטסטראפ היה פרויקט סגור בטוויטר, אחר כך הם הולכו לפתוח אותו החוצה ולשים אותו בגיטאב,
והיום אתם יכולים להשיג אותו, כלומר לקבל את הקבצים ולהשתמש בהם באתר שנקרא getbootstrap.com, תכף נראה אותו, על זה דיברנו. וכמו שאמרנו, בשורה התחתונה מה שבוטסטראפ מאפשר לנו זה לפתח ובסייט רספונסיבי, ובסייט שבאופן אוטומטי מה שיוצג למסך מותאם לגודל המסך, כשההבחנה פה היא בין טלפונים, טאבלטים, דסקטופ, זו בעצם ההבחנה שקיימת, יש שם, יש מדרגים, מקטעים. ואתם יודעים מה? וזה לא מושלם, וזה לא תמיד 100%, יש טלפונים עם מסכים ברזולוציה מאוד מאוד גבוהה, מאוד מאוד גבוהה, ואז לפתע פתאום אולי הוובסייט מתנהג כמו וובסייט של דסקטופ, זה לא מושלם. ומצד שני יש לנו טלוויזיות, וגם כאן יש טלוויזיות, ויש טלוויזיות עם רזולוציה כזאת, ואתם מבינים? אז זה לא מושלם, אבל בגדול זה נותן, זה עושה את העבודה, ואני יכול לומר לכם שבכל מה שקשור לפיתוח אפליקציות היברידיות למובייל במגזר הארגוני, אפליקציה היברידית זה בסך הכל אפליקציה שיש בה קצת קוד בג'אווה, אם מדובר באנדרואיד, קוד בג'אווה שיוצר אובייקט שמתפקד כמו דפדפן, שמצייר דפי HTML, JavaScript ו-CSS. אז באפליקציות היברידיות אפשר להשתמש בבוטסטראפ, וזה נראה יפה מאוד, והרבה חברות משתמשות בבוטסטראפ ומעדיפות שימוש בבוטסטראפ על פני ספריות כאלה ואחרות בג'אווה-סקריפט שמאפשרות לך לייצר ממשק משתמש אופטימייז למובייל כמו ג'קווירי מובייל ואחרות, אז זה פופולרי גם שם. עוד מקום שבוטסטראפ מאוד מאוד פופולרי זה ב-themes לוורדפרס. אני מכיר פה שימוש בוורדפרס? אחד, שתיים, רגע, אתם רוצים להגיד לי שכל מי שלא הצביע אין לו מושג מה זה לפתח וובסייט באמצעות וורדפרס? זה לא הנושא שלנו, אבל אני שואל ברצינות. שמעתי על זה. שמעתם, אוקיי. ראיתי את זה ביודמי. אוקיי. טוב, אני יכול לומר לכם שלמעלה מ-30% מהווב סייטס היום, בווב, מפותחים פותחו בוורדפרס. וכשאתה מפתח ווב סייט בוורדפרס, אתה יכול בלחיצת כפתור להחליף מרכת עיצוב אחת לאחרת, ויש היום הרבה ערכות עיצוב שמפותחות תוך שימוש בבוטסטראפ, אז זה מאוד פופולרי גם שם. אוקיי, לגבי הפופולריות של בוטסטראפ באופן ספציפי, זה פשוט מדהים. אני, תראו, אפשר, יש כל מיני אתרים שמנהלים מעקב אחר פופולריות של טכנולוגיות כאלה ואחרות. בוטסטראפ זה פשוט מדהים, זה מטורף, רק הולכת ועולה. עכשיו, יש לבוטסטראפ מתחרים, יש אלטרנטיביות, יש ספריות אחרות שגם כן אפשר במקומן להגיע לאותה תוצאה, אבל הפופולריות שלהן הרבה אחרי. אין בכלל מה להשוות. כלומר, אם אתה בוחר בבוטסטראפ, אתה תהנה מקומוניטי מאוד מאוד גדול, שזה אומר קל למצוא טוטוריאלס, קל לקבל עזרה וכן הלאה, וזה מאוד מאוד חשוב. ובנוסף גם יש הרבה מאוד ערכות עיצוב מוכנות וטמפלטים מוכנים, אנחנו נדבר על זה בהמשך מה זה אומר. אז סיבה טובה לבחור בבוטסטראפ. ובאמת אם אתם מסתכלים למשל על ובסייט של חברות סטארט-אפ מאוד פופולרי, העיצוב אמנם מאוד בולט לעין שמדובר בבוטסטראפ, ואנחנו תכף נראה תכלס, נתחיל לכתוב קוד, זה קופץ לעיניים השימוש בבוטסטראפ, אבל עדיין זה נראה יפה, והשימוש בווידאו בבקגראונד או תמונה בבקגראונד הרבה פעמים הופכת את כל החוויית משתמש למאוד נעימה. זה בוטסטראפ. כמובן שיש לפעמים ממשקי משתמש כאלה ואחרים שבוטסטראפ פחות מתאים, ואז באמת נדרשים לעבודה יותר כלומר, קשה כדי להגיע לתוצאה הסופית, של משתמשקי משתמש באמת יוצא דופן לעתים, לא תמיד בוטסטראפ מתאים, אבל בהרבה מקרים, בייחוד אם אתה מוכן טיפה להתפשר, אתה יכול לקבל תוצאה מאוד מאוד יפה. בייחוד אם אתה בוחר להשתמש בטמפלט מוכן ולא מנסה להמציא את הגלגל מחדש, וזה עושה את העבודה. לגבי אלטרנטיבות לבוטסטראפ, אז הנה יש לכם פה רשימה, פונדיישן, גרמבי, גראונד, כל מיני כאלה ואחרים, כמו שאמרתי לכם, הפופולריות הרבה מאחור. אבל הם קיימות האלטרנטיבות האלה. ובואו נתקדם תכלס. אז איך אנחנו מתחילים להשתמש בבוטסטראפ? מי שיש לו מחשב נייד, טוב שהביא עם הוא מחשב נייד, כי אני רוצה לעשות יחד איתכם את הדברים. לא רק להציג לכם איך הדברים עובדים. יש ובסייט שנקרא GetBootstrap.
ואם אתה גולש לוובסייט הזה, אתה תראה שיש שם איזשהו טמפלט שאתה יכול לקחת ולהשתמש בו. בוא ניגש get bootstrap. אתה גולה למטה, פה יש לך get started, יש לך פה הסברים כאלה ואחרים, והנה יש לך פה starter template. מה זה הטמפלט הזה? קודם כל שימו לב שהם מאוד מקלים אלינו בתור developers שעושים את הצעדים הראשונים ומנסים להשתמש בבוטסטראפ. יש פה כפתור copy שאם אתה לוחץ עליו אז כל הסטארטר טמפלט בעצם מועתק אליך לקליפבורד, ועכשיו אתה יכול לזרוק את זה לדף HTML. עכשיו מה יש לנו? כאן יש לנו פה כמה דברים. יש לנו פה למשל לינק אלמנט. לינק אלמנט, זוכרים שראינו איך דף HTML אפשר לקשר אליו באמצעות לינק אלמנט קובץ CSS בדוגמה שעשינו בהתחלה? אז זה בעצם אותו רעיון. לינק אלמנט שבעצם מכוון לקובץ CSS שנקרא bootstrap.min.css. שימו לב שכאשר אתה שם הפניה לקובץ CSS או לקובץ JavaScript, זה יכול להיות בהחלט קובץ שנמצא בשרת אחר, ואז אתה נותן את כל הכתובת URL המלאה. שימו לב, הרבה פעמים כשאתם תראו את המילה מין, מה שזה אומר זה שהקוד עבר מיניפיקיישן, שזה אומר איזשהו כלי הופעל כדי לגרום לקובץ שיש בתוך קוד ב-CSS להפוך לקובץ קטן יותר, כל הרווחים פשוט קובצו. אז נכון שזה קובץ לא קרי, יש גם קובץ גדול, נכון שזה קובץ לא קרי, אבל הוא עושה את העבודה. הקובץ מכיל יותר מידע? לא, לא, לא. הוא קטן יותר, שזה אומר מגיע מהר יותר לדפדפן. זה הרעיון. אוקיי. ולמטה יש לנו script element, שימו לב, יש לנו פה script element שמפנה לספרייה jQuery. תראו, jQuery זה סיפור. כשאתם תדברו עם אנשי JavaScript, הרבה פעמים תשמעו מתנהם סוג של זלזול כלפי jQuery. אבל בפועל, אם אתם בודקים סטטיסטיקה, יש אתר מאוד נחמד w3text.com שמנהל מעקב אחרי פופולריות של שפות וספריות. כאן למשל אתם יכולים לראות שלמעלה מ-31% מהוובסייטס בעולם מבוססים וורדפרס, זה דבר אחד. עוד משהו שלא קשור להרצאה אבל כדאי לשים לב אליו, נתח השוק של PHP בעולם הווב רק הולך ועולה משנה לשנה, והיום הוא כבר עומד על 83.5%. אז נכון שכשאני מסתכל על חברות סטארט-אפ פה ב-WeWork, על ימין ועל שמאל, כמעט כולם משתמשים ב-Node.js מסיבות כאלה ואחרות, אבל כשאתה בודק תכלס מה קורה בווב, יש הרבה מערכות קיימות, יש הרבה כאלה שכותבים ב-PHP ויותר קל הם ב-PHP, אז זה נתח שוק מאוד מאוד גדול. והנה אתה יורד פה JavaScript כמובן מככבת, והנה רשימת הספריות הפופולריות ב-JavaScript. אז עם כל הזלזול, למעלה מ-73% מהוובסייט שיש בעולם, אתה תמצא בהם איזשהו שימוש כלשהו ב-jQuery, עם כל הזלזול. ואני יכול להבין את הזלזול, אוקיי? Open source, אולי לא מתועד הכי טוב, יותר מדי באגים, לא משנה, שורה התחתונה. מי שלמשל מכוון את עצמו לשוק העבודה, אז כדאי לשים לב לזה, מאוד פופולרי השימוש ב-jQuery. אוקיי, אז בקיצור, העתקתי את הסטארטר טמפלט הזה ואני אצור פה קובץ חדש בשם, איך נקרא לו? OurDemo.html, אוקיי? ועושה פייסט למה שהעתקתי, ועכשיו, שוב, אני לוחץ ישר פה על האייקון של הדפדפן כדי לחסוך זמן, אבל אם באמת הייתי רוצה לחדד את מה שקורה כאן, וזה מה שאני תמיד עושה בקורסים, בשלבים הראשונים, אז הייתי לוקח עכשיו את הקובץ, שם אותו בשרת, ואומר לכם, תכניסו לדפדפן לכתוב את ה-URL המלאה לקובץ שנמצא בשרת, רק כדי באמת להרגיש את הריקווסט שיוצא מהדפדפן, שיש לכם על הטלפון או על המחשב, יוצא לשרת שלי, ואיך השרת שלי מחזיר חזרה קובץ. פה אני אדלג על זה, גם כי חלק מהאנשים זה מיותר עבורם, וגם כי אין לנו זמן, זה לא קורס מסודר. אז הנה, כשאני פותח, זה מה שאני מקבל. אני מקבל דף לבן ולמעלה רשום Hello World.
אוקיי, אם אני אסתכל מה יש כאן, אז אני רואה באמת H1 element שיש בתוכו את הטקסט Hello World. כלומר, אם אני אשנה פה למשהו אחר, אז יופיע משהו אחר. בינתיים אין פה שום דבר מדהים שיגרום לי להתרגש, וואו, אני משתמש בבוטסטראפ. טיפה סבלנו, תכף נגיע לזה. האם יש שאלות לגבי מה שהסברתי עד כה? כן, משהו קצר מאוד. באיזה סביבת עבודה אתה חושב את הפרויקט? אוקיי. טכנית אתה יכול לעבוד עם כל טקסט אדיטור, אתה לא חייב סביבת פיתוח כזאת או אחרת. אני באופן אישי, ואולי זה שמע סוג של פרסומת, אבל אני חושב שוובסטורם באמת מתעלה על פני כל סביבה אחרת שאני מכיר. אני משתמש בוובסטורם, בקורסים שאני מעביר, אז JetBrains נותנת לי גם licenses, לפחות זה מה שהיה כל הזמן עד עכשיו, ובינתיים זה גם ממשיך לקרות לסטודנטים שלי. זה באמת סביבה מדהימה. כן. רגע, רגע, אל תבלבל. PyCharm זה סביבת פיתוח לכתיבת קוד בפייתון. אבל כן, אני כן רואה לפעמים שאני תומך ב... נכון, כי יש לך גרסת פרופשנל לפייצ'ארם, או אלטימט, אנחנו קוראים לה שמאפשר לך גם לפתח Web Applications, תוך שימוש בדג'אנגו, ויש שם וויזארד מאוד יפה. אז לכן היא תומכת בקבצי HTML, אבל... צריך להבין, ל-JetBrains יש יותר, יש כמה סיבות פיתוח. עכשיו, לכל סיבות הפיתוח שלה יש מכנה משותף. יש קוד שם, יש איזשהו קוד בייס שנמצא בכל סיבות הפיתוח. כאשר בכל סיבות הפיתוח, מעבר לקוד בייס המשותף, יש עוד קוד נוסף שהוא ספציפית אוריינטד לכתיבה של קבצי פרונט-אנד, אם זה WebStorm או כתיבה של קוד ב-PHP, אם זה PHPStorm או כתיבה בפייתון שזה PyCharm וכן הלאה. אז אתה יכול לשמר את זה גם בסביבות אחרות, אבל זה לא יהיה אף פעם כמו לשמש בוויבסטור, שזה רק כלי לפיתוח פרונט-אנד של JetBrain. אוקיי? כן, בטח. יש לא מעט אונליין IDEs שאת יכולה להשתמש בהם כדי לכתוב קוד. אני פחות משתמש בדברים האלה, אבל יש משהו נחמד שכדאי לכם להעיף מבט, אם אתם אוהבים לכתוב דרך הדפדפן, יש סביבת פיתוח מדהימה שאני עובד כבר שנים, שנקראת c9.io, שאמזון קנו, ועכשיו כשאת משתמשת בסין, או כשאת משתמשת בסביבה הזאת שהיא בתוך הדפדפן, אוטומטית יש שם כבר אינטגרציה לתוך Amazon Web Services כדי לחסן את הקבצים שאת כותבת בשירות קלאוד שלהם. וזו סביבה מאוד מאוד נוחה לשימוש. c9.io הוא זורק אותי לאמזון ווב סרוויסס, הם שינו את השם לאמזון AWS Cloud 9, אוקיי? בסדר. אבל זה c9.io, ככה אני זוכר אותם כל השנים עד שאמזון קנו אותם. והיום אתה יכול להשתמש בסביבה הזאת ואוטומטית לעשות deployment בקלאוד של אמזון. זה די נחמד. בסביבה די מלוטשת. עכשיו, יש גם את הסביבה של מייקרוסופט שנקראת Visual Studio Code. דרך אגב, גם Visual Studio Code זו סביבת פיתוח שפותחה ב-JavaScript, או יותר נכון ב-TypeScript שעבר קומפילציה ל-JavaScript. כלומר, נכון להיום זה רץ כדסקטופ אפליקיישן, כאפליקציה היברידית, אבל יכול להיות שכבר זה זמין אפילו בדפדפן איפשהו, אני לא בדקתי. אבל זה יכול להיות זמין, אין שום בעיה טכנית לעשות את זה שזה יהיה זמין. זה כבר זמין, את מכירה? טוב. אוקיי, אז Visual Studio Code גם כן, שזה חינמי ויש המון פלאגינס, אבל זה יותר אדיטור שאפשר להתקין לתוכו תוספים כאלה ואחרים. תראו, כל אחד במערכת הטעמים שלו. אני בגישה של לשלם קצת כסף ולקבל כלי סופר איכותי ולרוץ איתו. ויש כאלה שאני לא יודע מה פתאום, רק תן לי טקסט אדיטור. יש כאלה שמתחילים בנוטפד כל השנים, ממשיכים נוטפד. יש את הסלים. סלים, כן. יש לי אותו. יש כל מיני. סוג חיפוש לא חסר. אוקיי. דרך אגב, כל סביבות הפיתוח של JetBrains, מי שיש לו כתובת אימייל במוסד אקדמי, אז פשוט לחפש בגוגל JetBrains רווח סטודנט ויש הסברים איך לקבל לייסנס למטרות לימוד באמצעות הכתובת אימייל שיש לכם במוסד אקדמי כזה או אחר. ואני אומר לכם, תפרשו את זה בעצמכם כבר.
אוקיי. טוב. אז ראינו את הטמפלט, ויש פה כל מיני דברים חשובים. של מי? ג'ט בריינס. מי שלא מכיר, jetbrains.com, זו החברה שמפתחת את WebStorm, סביבת פיתוח שבה אני משתמש. יש לה, אם תיכנסו פה לטולס, יש לה הרבה סביבות פיתוח. דרך אגב, מי יודע באיזה שפה סביבות הפיתוח האלה פותחו? ג'אווה, עד שלפני כמה שנים החליטו להמיר את הקוד בג'אווה לקוד ב... לא. קוטלין, שפה חדשה שאתה כותב בקוד שמתורגם לג'אווה בייט קוד, ושפה שסוחפת. טוב, זה לא הנושא כרגע. אוקיי, אני לא אתעכב פה על ההסברים הקטנים שיש בטמפלט שקיבלנו, פחות חשוב, ואני רוצה לעבור לקומפוננט, זה בעצם הלב ליבו של הפריימוורק. יש מגוון עצום של קומפוננטס מוכנים שאפשר להשתמש בהם, והשימוש בהם הוא מאוד מאוד פשוט. כי כל מה שצריך לעשות זה להעתיק את אותו code snippet אליך לדף html, וכשאתה תציג את הדף html בדפדפן, אותו code snippet יוחלף, ומה שיוצג במקומו זה אותו קומפוננט שרצית להציג. עכשיו, יש במצגת באמת overview על הקומפוננטס השונים, אבל לדעתי מיותר, אתם יכולים פה להיכנס לאתר של בוטסטראפ, יש לכם פה את הלינק קומפוננט, ולראות את הקומפוננט השונים ולבדוק, לעשות איזושהי בדיקה של משהו מסוים. למשל, אני יודע, ג'מבוטרון. מה זה ג'מבוטרון? זה בבוטסטראפ, ג'מבוטרון זה איזה מין מלבן כזה גדול עם איזה כותרת יפה וכפתור וטקסט גדול וטקסט קטן, אפשר לקנפג את זה. אם אתה רוצה ג'מבוטרון, כל מה שצריך לעשות זה להעתיק את הקוד סניפט הספציפי הזה. בואו נעיף את ה-Hello World, אוקיי? במקום Hello World, אני אשים את הג'מבוטרון. עכשיו אני אעשה ריפרש לדף ה-HTML. רגע, לא, זה לא זה, אני רוצה ללחוץ לפתוח אותו, לא פתחתי אותו, הנה. והנה מה קיבלנו? קיבלנו את הג'מבוטרון מציף לכל רוחב המסך. כמובן שזה לא התוצאה היפה שהייתי רוצה לקבל, הייתי רוצה לראות את זה קצת יותר, עם איזה רווח לבן מסביב, תכף נראה איך עושים את זה. יש פה כפתור שכמובן שאם אני לוחץ עליו כרגע לא קורה שום דבר, אבל אם אתם רוצים שיקרה, אז שימו לב, אתם צריכים בעצם להוסיף את הקוד הנוסף בג'אבסקריפט שאתם, אני מניח, יודעים לכתוב כשאתם רוצים לטפל בלחיצה על כפתור. לא נכנסים לזה עכשיו. מה שכן יותר שתשימו לב זה בעצם מה קורה פה בבוטסטראפ. כשאני רושם div element ורושם פה קלאס שווה ג'מבוטרון, זה בעצם CSS קלאס בשם ג'מבוטרון. זה בעצם CSS קלאס שמוגדר בתוך אותו קובץ CSS שכאן יש הפנייה אליו, ושם יש קוד ב-CSS שגורם לכל ה-div element הזה להיראות כמו שג'מבוטרון נראה. עכשיו יש שם גם קוד ב-CSS שיגרום לכל השאר הדברים שיש כאן תוך שימוש ב-CSS classes כאלה ואחרים להיראות כמו שזה אמור להיראות. למשל יש לנו פה A element learn more, אבל כשאני מסתכל על ה-A element הזה, learn more, אני רואה שזה בעצם מופיע ככפתור, והוא גם מתפקד יפה. כלומר, הוא מתפקד יפה בכלל ויזואלית ששם את העכבר מעל, כשאם אני לוחץ עדיין לא קורה כלום, כדי שיקרה משהו צריך להוסיף קוד בג'אבסקריפט שיטפל בלחיצה. אבל אני רואה גם שהתוצאה הויזואלית הזאת של כפתור יפהפה התקבלה כי יש פה את האטריביוט קלאס, שערכו הוא סטרינג שכולל בתוכו שמות של CSS classes. ופה אני רוצה רגע לעצור. עוד טעות של הרבה אנשים שלומדים front-end development ולא לומדים CSS לעומק, היא שהם לא מודעים לאפשרות לתת לאטריביוט קלאס בתוך דף HTML ערך מחרוסתי, סטרינג ארוך, שכולל בתוכו יותר מ-CSS קלאס אחד. זה משהו שהרבה מפספסים.
ואפשר לתת יותר מ-CSS, אפשר לתת רשימה של CSS classes, ואז כל אחד יש את המשמעות שלו. עכשיו, ככל שאתה יותר מתעסק עם בוטסטראפ, אתה גם יותר ויותר מכיר את ה-CSS classes השונים, ואז אתה גם יכול לעשות קצת מה שנקרא שינויים קטנים, שאתה לוקח איזשהו code snippet של משהו מסוים. באמת, אם אתה מסתכל פה על הקומפוננס שיש, זה פשוט מדהים. שפע של קומפוננס, למשל, איפה זה? רגע. הנה, התקלנו על הג'מבוטרון. יש פה למשל נאבס. מה זה נאבס? אני ארד למטה ואני אראה שנאבס זה בעצם תפריט. ויש פה דוגמות לכל מיני תפריטים וכל מיני אפשרויות. וורטיקל והוריזונטל ועם משהו מאחור וג'סטיפיי לכאן ולשם. המון המון אפשרויות. ודרופ דאון, תסתכלו. זה מאוד מאוד מרשים, וגם כזה וגם כזה. הנה, אני אעשה כאן את הקופי לקוד סניפט הגדול הזה. יעבור לכאן, ידביק את זה לפה, ועכשיו כשאני אבדוק את התוצאה הסופית, אז הנה, נכון, זה עדיין לא מסודר יפה, וגם, אבל בזה צריך לטפל בנפרד ועוד מעט נגיע לזה, אבל שימו לב, יש לי תפריט. אוקיי? וכמובן התפריט עצמו גם כן עדיין לא עובד, לא קורה שום דבר כשלוחצים על האייטמס במניו. אם אתם רוצים שיקרה משהו, תוסיפו קוד מתאים בג'אווה סקריפט, אבל שימו לב, כל מה שיש לנו פה הוא כבר רספונסיבי. כלומר, את הקוד סניפט בתוך דף ה-HTML, אין דרך אחרת, כי הקוד סניפט שאת מעתיקה, שימי לב, זה קוד סניפט שיש בו שימוש בתגיות HTML כאלה ואחרות. לא, לא, לאט, לאט, לאט. בוא, אני עוצר, שנייה, אני עוצר, לא מתקדם, אני מסביר הכל. סטפ ביי סטפ. בוא, רק נעיף מבט אם מישהו יצטרף אלינו אונליין. לא, אף אחד לא רוצה, לא צריך. לאט. תראו, אחת הדרכים המהירות ללימוד השימוש בבוטסטראפ זה לקחת את הטמפלט, סטארטר טמפלט שלקחתי, ולהתחיל להוסיף לו כל מיני קומפוננטס כאלה ואחרים, ולראות איך כל קומפוננט נראה ואיך אני יכול עכשיו ללכת ולשנות. בפועל מה שבדרך כלל עושים זה משהו אחר בכלל. לוקחים טמפלט מוכן, יפה, שמישהו שיש לו יכולות בתחום העיצוב פיתח, ואני לוקח אותו ומתחיל לשנות. למשל, אני אתן לכם דוגמה. כשאתם נכנסים לאתר של החברה שלי, דרך אגב יש פה ברושורים עם אינפורמציה ומידע נוסף, אז תרגיש חופשי לקחת, זה מפוזר פה. הפרונט פייג', כלומר הדף הראשי, מה שאתם רואים כרגע, התפריטים פה למעלה והסלייד פה שמתחלף עם הטקסטים וכן הלאה וכל מה שיש פה בהמשך, פותח תוך שימוש בבוטסטראפ. אמנם בוטסטראפ 3. אני לא פיתחתי בעצמי, אני קניתי טמפלט מוכן שמישהו אחר פיתח, ואת הטמפלט הזה התקנתי לתוך אופן סורס פרודקט שנקרא מודל, כי כל הוובסט הזה מבוסס על מודל. כי אם תיכנסו לכאן לקורסס, וזה גם כן משהו שהרבה מפספסים, חבל. אז יש פה פירוט של כל הקורסים הציבוריים, ופה למטה פירוט עם לינקים לסילבוסים לקורסים לחברות, אבל פה באמצע יש פה free courses. הרבה הרבה אנשים מפספסים את זה. אתה לוחץ על הלינק של free courses, ואתה בעצם עובר לסביבה של מודל, והשימוש פה הוא מאוד פשוט, אתה עושה לוגין באמצעות ה-user name password בגוגל, ויש לך פה למעלה מ-200 online courses, כולם בחינם. המון המון מצגות והכל בחינם, לכולם זה פתוח. הרבה שואלים אותי, למה אתה עושה זה? זה לא גול עצמי, אתה רוצה הרי להתפרנס מהעברה של קורסים ציבוריים? אני לא חושב שזה גול עצמי, אני אשמח אם כל מי שחושב, שוקל להירשם לקורס שאני מעביר, ינסה ללמוד לבד קודם, בין אם זה ריסורסס שלי או ריסורסס אחרים, ואם יכול ללמוד לבד, זה עובד טוב, שלא יירשם לקורס, לא צריך. יש פה המון ריסורסס, המון מצגות. למעשה כל, אני יכול להגיד לכם סוד קטן, כל הדרכה שאני מעביר, אני מייצר מצגות עבור אותה הדרכה, ואת המצגות האלה, רובן, לא כולן, רובן מגיעות לכאן.
בחלוקה לקטגוריות. אז התקנתי את מודל שאולי אתם מכירים, ולתוך מודל התקנתי טמפלט שפותח תוך שימוש בבוטסטראפ. עכשיו, הטמפלט הזה לא היה בדיוק מה שרציתי. אז נכנסתי לאותו דף HTML, זה לא בדיוק HTML, זה PHP, אבל זה לא משנה, יש שם קוד ב-HTML, והתחלתי לעשות שינויים קטנים, כי קצת הכרתי בוטסטראפ, וקצת הכרתי CSS, ועשיתי התאמות כדי לקבל מה שאני רוצה. עדיין יש פה, הוא גם לא עשה עבודה כל כך טובה, אז היה צריך לטפל בזה. אבל הנה, זו דוגמה לאתר מבוסס בוטסטראפ. מה? הכפתור לא יושב כמו שצריך, יש פה הרבה דברים לסדר, נכון? אבל שימו לב, ברגע שאני... באתר הזה, אם אני אנסה לפתוח אותו במובייל טלפון, זה פתאום יראה קצת אחרת. ואיך אני יכול לבדוק את זה בדפדפן? אני לא יודע אם אתם מכירים, מי מכיר? אפשר לצחק עם הלצמצם, אבל יש עוד דרך יותר אלגנטית. איך? לא, לא... עם ה-Developer Tools, כוונת. Developer Tools, פותח את ה-Developer Tools, ואז יש לך אפשרות, פה ללחוץ על הכפתור הזה, ואז יש לך פה אפשרות לבחור את ה-Device שבו אתה רוצה לבדוק את ה-Website. עכשיו, זה לא מושלם, וזה לא עובד 100%, אבל איזשהו כיוון זה נותן. ואז אני יכול לבחור פה, למשל, נניח שיש לי את הטלפון פיקסל 2, טוב, אין סיכוי, יקר, גם זה יקר, אבל יש לי אייפון 6 פלוס, אז הנה, בוחר אייפון 6 פלוס. בוא נעשה רפרש. אותו מודל כמו באקדמיה? כן, זה אותו מודל כמו באקדמיה, כן. והנה קיבלתי פה משהו, ואתם רואים שזה לא מושלם, אבל האמת שאם אתה, אבל אתם רואים שזה פתאום מותאם למסך של מובייל, פתאום הכל אחד מעל השני באופן אוטומטי, כי יש פה שימוש בבוטס, הפרונט פייג' פותח תוך שימוש בבוטסטראפ. זה אותו מודל שמשתמשים בו באקדמיה, כן. אוקיי, טוב, כן, סליחה. אני מתיק את הסטארטר טמפלט לקובץ HTML, כי הסטארטר טמפלט הוא קוד ב-HTML שיש בו לינקים לקבצי CSS וקבצי JavaScript שנמצאים באיזשהו שרת, וזו לדעתי הדרך הכי פשוטה להתחיל לשחק עם בוטסטראפ. מי שרוצה ללמוד להשתמש בבוטסטראפ, אני מציע לעשות מה שהראיתי כרגע. לא, לאט. מי שרוצה לפתח... כן, סליחה. תראה, במקרה של האתר שלי, כיוון שמדובר בטמפלט למודל, הטמפלט זה קבצי PHP בכלל. עכשיו, אני פה מאוד חושש מלבלבל אנשים, כן? אז אני כבר אמרתי פה PHP, ואולי חלק מהאנשים לא יודעים מה זה בכלל. אבל מבחינתכם אפשר לדמיין שזה HTML, אוקיי? ושם יש קוד שעושה שימוש בבוטסטראפ. כן. לא, קובץ CSS בנפרד. יש קובץ, למה? הפרדה קיימת. CSS קובץ אחד, והקוד בית שימל קובץ נפרד, שני. יש שני קבצים, אני לא אומר... אז תקליט ב... כן, בסטארטר, חבר'ה, אני לא מתקדם, אני רוצה לענות פה שאלות ולסגור את כל הפינות שיש כאן. בסטארטר טמפלט שאתם רואים כאן, שימו לב, יש פה לינק אלמנט שמפנה לקובץ עם קוד ב-CSS, קובץ נפרד. אותו דבר גם בוויבסייט שלי. אותו דבר גם בוויבסייט שלי. קוד ב-CSS נמצא בקובץ נפרד, בדיוק כמו בדוגמה הבסיסית שראיתי בתחילת המפגש. אוקיי? אתם איתי? עוד שאלות, לפני שאני ממשיך הלאה. זה מובן? אלה שבלי רקע, זה מובן? מעולה. אוקיי. טוב, אז מה שאני באמת מציע לעשות זה באמת להתחיל לבדוק את הקומפוננטס השונים ולשחק איתם רק כדי להתרשם ולהבין איך הדברים עובדים. ואז כשאתה למשל מעתיק את הקומפוננט נאב שגורם לתפריט הזה ואתה מקבל קוד כזה, אתה יכול לגשת ישירות לשנות ולראות איך זה עובד. למשל, יש פה div element drop down menu.
אתם רואים שהדיב אלמנט הזה כולל בתוכו איי אלמנט, ויש פה איי אלמנט שהטקסט שמוצג בו זה אקשן, ויש פה href שווה משהו. עכשיו כולם יודעים מה זה איי אלמנט ב-html, נכון? לינק שאם לוחצים עליו אז מועברים לדף אחר. אז אני יכול פה במקום סולמית לשים לינק שמפנה לאיזשהו דף אחר בוובסייט, אוקיי? ואז לחיצה על הלינק מיד לחיצה על האקשן מיד תיקח אותי לדף האחר. אני יכול פה גם לשים לינק בכלל לוובסייט חיצוני אחר. אתם איתי? יש לנו פה למשל את hello.ah, זה בעצם לא מעניין. יש את index.html. אני יכול לשים ב-our demo, במקום action, נרשום פה טקסט, go to index. והלינק יהיה ל-index.html. ואז כשאני אבדוק, רגע, תמיד אני מסתובך פה. עברתי למק לפני שנים, אבל עדיין שנייה. נלחץ פה ישר וזהו. הנה. ואז יש לי פה את הדרופ דאון, ויש לי פה במקום המילה אקשן מופיע go to index. ונלחץ על go to index, והנה אני עובר לדף האחר בוובסייט. אוקיי? מה שהיה בהתחלת המפגש. אז מאוד קל לקחת את התפריט ולהתחיל לשנות. מאוד קל, אני יכול בקלות להוסיף פה עוד אופציות נוספות, פשוט להוסיף אלמנטים נוספים, זה כל הסיפור. ה-CSS class drop down מקף item, זה מה שיגרום לו להיראות כאייטם בודד. אז יהיה לי go to index, ויהיה לי help, ויהיו לי עוד ועוד אפשרויות. ואז כשאני עושה refresh, עוד פה לדרופ דאון, והנה מופיע לי help וכו'. אוקיי. עד כאן זה ברור מה שאני הסברתי? נכון פשוט? מישהו חשב שזה כל כך פשוט לפני שהוא הגיע? באמת. באמת. כי אתה מנסה להבין איך עובדים עם בוטסטראפ ומה זה משמש ומה מי נגד מי, ואתה מחפש כל מיני מדריכים, ולפעמים יש מדריכים שמסבירים לך בכלל איך לפתח טמפלט, שזה בעצם ללכת דרך השלבים של הקומפילציה של קוד הסאס ל-CSS וכל מיני דברים מורכבים, שבעצם ברמה הבסיסית כדבלופר שרוצה לשמש בבוטסטראפ בפיתוח של ווב פייג' זה מאוד פשוט. יש פה עוד כל מיני, יש פה קרוסל למשל. מה זה קרוסל? סלייד שמחלפים אחד אחרי השני, ויש לך פה הסברים איך לעשות את זה ולציין פה את התמונות. IMG element כולם יודעים מה זה, נכון? אתה מציין פה את התמונות ויש לך משהו שמסתובב, ויש לך גם אפשרות שיהיו כפתורים כדי לעבור מתמונה לתמונה, אוקיי? רק פשוט קוד סניפט, לקחת אותו אליך לדף HTML ולהתחיל לשנות את הלינקים לתמונות ללינקים אמיתיים לתמונות שלך שאתה יודע, מכיר אותם. שאלות עד לכאן, בבקשה. כן. כשאתה משתמש בבוטסטראפ באופן אוטומטי יש לך כבר את ההתאמה לגודל המסך, יש שם איזה 5 מדרגות כמה שאני זוכר, תכף נראה את זה, נדבר על זה, ובאופן אוטומטי זה יותאם למסך. למשל התפריט, שים לב, יש לנו כרגע, רגע שנייה עוד פעם, זה התפריט. עכשיו אם אני אפתח את זה במובייל בראוזר, אוקיי, זה באייפון, זה עדיין נראה ככה. בוא נלך לאייפון 5, זה עדיין נראה ככה, רק שננסה פה רפרש. לא, זה עדיין לא נותן. טוב, אמרנו זה לא מושלם, אבל אפשר לנסות אולי לשחק עם גודל המסך, זה גם כן אופציה, אפשר פשוט לשנות ולראות. לא, הוא לא, צריך להעלים אותו ולשים אמבוגר. לא, אז פה, אוקיי, אז עדיין לא, בסדר. תראו, אם אתם עכשיו באמת רוצים לשמש בבוטסטראפ בוובסייט, אל תעשו מה שאני אראה אתכם כרגע, אל תלכו לסטארטר טמפלט ותעבדו איתו.
כי אז באמת כל מיני דברים חסרים, כמו מה שעכשיו ראינו, לא יתפקדו כמו שצריך. מה שאני מציע לכם לעשות, זה ללכת לאתר של בוטסטראפ ולחפש את הדוגמאות קוד שיש שם. ואני אסביר למה אני מתכוון. כשנכנס פה לאתר של בוטסטראפ, יש פה examples. ובאקזמפלס יש פה כל מיני דברים בסיסיים. למשל, משהו בסיסי, הנה כמו זה למשל, האתר הזה. ככה זה נראה. ואם אתה עושה, אם אתה תבדוק מה קורה כשאתה משנה את הגודל, אז אתה רואה שפתאום התפריט כן משתנה, אתה רואה כמו שצריך. אתה גם רואה שהחלקים השונים פה מופיעים אחד מעל השני כמו שצריך. כלומר, הוובסייט, הוובפייג' רספונסיבי. כלומר, כל מה שצריך לעשות זה לקחת את הקוד סאמפל שיש כאן ולעשות בו שימוש. עכשיו, מה זה אומר? אז זה פחות סטרייט פורוורד. מה שאפשר לעשות זה למשל view page source ולראות מה יש כאן. ופה הרבה פעמים לפעמים דבלופרס מסתבכים, כי בעצם יש לנו פה את מה שנמצא בבודי, אוקיי, בתוך הבודי, שאני יכול לקחת copy paste, והסקריפט אלמנט, לכל המיני ג'אווה סקריפט למיניהם. אבל אז כשאתה מסתכל מה יש כאן, אז אתה רואה שיש פה גם לינקים באופן יחסי, לכל מיני קבוצי ג'אווה סקריפט נוספים. אז או שאתה פשוט תדאג להוריד אותם אליך ולשים אותם במקום הנכון כדי שזה יעבוד, זו אופציה אחת, או שתשנה אותם ללינקים אבסולוטיים לקבוצים שנמצאים באיזשהו שרת כלשהו, אבל זה לא straight forward כמו שאתם רואים, אבל זה גם לא מסובך מדי לקחת את הקוד סורס. כן, הסורס קוד שאתה מסתכל, אז צריך להיות ברור לך מה יש כאן. div element שגורם להצגה של קרוסל, div element של navbar, div element של כל אחד מהקומפוננט של ג'מבוטרון וכן הלאה. הרי זה בעצם code snippets של הקומפוננטס השונים, אז אפשר פשוט לקחת אותם אלינו. רק מה, לפעמים יש כל מיני קומפוננט שכדי שהם יעבדו או יעבדו, או שיהיו בהם כל מיני יכולות כאלה ואחרות, צריך גם להוסיף לינקים לקבצי JavaScript נוספים. זה לא מספיק הלינקים הבסיסיים, זה לא מספיק רק הפניה ל-jQuery, צריך לעוד איזה קובץ JavaScript שמאפשר משהו מאוד מסוים. וכאן, איך לומר, מתחילה הרגשה פחות נעימה, שבגללה לא מעט דבלופרס לא כל כך אוהבים את jQuery ואת הבלגן שיש סביב jQuery של פלאגינס כאלה ואחרים. אבל חבר'ה, זה עובד, והראיתי לכם בפועל, בשוק, משתמשים ב-jQuery ובפלאגינס השונים, משתמשים הרבה. כן, אבל זה נראה, מרגיש פחות מסודר, אבל זה אפשרי. הבנתם מה הסברתי כרגע? ואז אתה מסתכל, אתה באמת רואה דוגמאות, מאוד מאוד, דברים מאוד מאוד יפים, שאפשר להשתמש בהן. פשוט לקחת ולהתחיל לעבוד. או מה שאני עשיתי במקרה של האתר שלי, של lifemichael.com, לקחתי טמפלט שמישהו השקיע, שילמתי איזה $20, אז קיבלתי משהו מושקם, אמנם לא מושלם, וצריך לתקן שם דברים, אבל מה שנשאר לי לעשות זה רק לעבור על הקוד הקיים ולהתחיל לשנות שם דברים, זה הכל. ולהתקן, להתאים. אוקיי? וזה בדרך כלל מה שרוב הדבלופרס עושים. לוקחים טמפלט ופשוט עושים לו התאמות. הבנתם את הרעיון? אוקיי, אני רוצה רגע, האם יש שאלות לגבי מה שהסברתי עד כה? עד כאן בסדר? אוקיי. טוב, אז אם אתם תעברו כאן על המצגת, מה שאני פחות ממליץ לכם, כי זה, יש לכם את הכל באתר, אז בעצם אתם תראו פה overview של כל ה, לא כל הקומפוננט, אבל חלק גדול מהקומפוננט, גם forms, דרך אגב, כל מה שקשור לתפסים, אפשר ליצור תפסים מאוד יפים בבוטסטראפ, ג'מבוטרון ולייבלים ואלרטים, קארט שאפשר לפזר אותם על המסך, כל קארט יהיה בו משהו מסוים, טקסט, אולי טקסט ותמונה, הנרב בר שראינו כבר, אותם אלמנטס שבעצם גורמים להופעה של מניו עם דרופ דאון וכל מיני מניו אייטמס כאלה ואחרים, מאוד קל לעשות את זה. נרב בר זה בעצם כמו נרב, אבל זה פשוט צריכים לראות, כן? אוקיי, ועוד כל מיני דברים נוספים, פייג'יניישן, פייג'ינג, אתם יודעים, כשאתה עושה למשל ווב-סייט, ווב-סטור, ואתה רוצה להציג דף של מוצרים, ואתה רוצה לאפשר לעבור לדף הבא, אז אתה רוצה להציג סוג של מין כזה נביגיישן מניו פשוט, שיש בו את המספרי פייג'ס, כך שיוזר יכול ללחוץ על מספר מסוים ומיד יעבור
יועבר לאותו פייג', מכירים את זה? אז יש לכם פה קומפוננט מוכן לפייג'יניישן. דרך אגב, כמה מבין הנוכחים יודעים לכתוב קוד שרץ בסרבר סייד בשפה כלשהי? אוקיי, כמה עושים את זה ב-PHP? וואו, איזה... לא, לא כמו הסטטיסטיקה, בסדר, Node.js? די דומה, אז מה, Java? מי Java עושה? מי עושה סרבר סייד ב-Java? אז יש פה הרבה שלא, לא, לא, אף לא אחת מהאפשרויות. מה, יש פה אנשים שמפתחים סרבר סייד של Web Application בפייתון? .NET, שכחתי, שכחתי, ארץ ישראל, איך אפשר לשכוח, נכון, .NET. יש איזה ישראל ויש עוד מדינה אחת בעולם, גם כן יש לנו נוכחות גדולה של .NET בסרבר סייד. אני לא רוצה להגיד את זה, תצחקו או משהו, אבל יצא לי לדבר באמת עם מישהו לפני 10 שנים, מישהו מתכנת מאתיופיה, והוא סיפר לי ששם כולם בטוחים שג'אווה זה רק בשביל אובג'קט אוריינטד באוניברסיטה, ובפועל כולם עברו ל.NET. anyway, טוב, .NET. טוב, .NET Core אתם יודעים, כן? וריידר של JetBrains, סביבת הפיתוח ל.NET Core, בוא נמשיך הלאה. טוב, פרוגרס בר, ליסטים, חלון מודל כזה שקופץ, את התודעה למשתמש, מאוד קל בבוטסטראפ לעשות את זה. תראו, זה גם עושה לנו קצת סדר, כי במקום להשתמש בכל מיני פלאגינס, שכל פלאגין נותן לנו משהו מסוים, אני משתמש בספרייה אחת שנותנת לי את הכל. טול טיפס, חלונות פופ-אפ שקופצים, מאוד קל לעשות את זה. קרוסלה של תמונות שמתחלפות, מאוד מאוד קל. אוקיי, בואו נדבר קצת על תמונות, עבודה עם תמונות, אבל גם עבודה עם וידאו קליפים. יש לנו לא מעט CSS classes שאפשר באמצעותם לגרום לתמונה או לוידאו, בעיקר תמונה בדרך כלל, ומשמשים את זה בעיקר לתמונות, להופיע בצורה מסוימת, למשל להופיע כעיגול, אם אני רוצה, או צורה גיאומטרית אחרת. יש שפע של CSS classes, הנה, IMG rounded, מקף rounded, IMG מקף circle, IMG מקף thumbnail, כלומר יש לך תמונה, אתה רוצה שזה יופיע כמו thumb image, תוסיף את ה-CSS class המתאים וזה יקרה. הנה כאן יש למשל דוגמה, יש לי תמונה, קובץ בשם earth.jpg, והוספתי פה את ה-CSS class, IMG מקף circle. רווח, IMG מקף פלוט, שזה ייתן עוד איזה משהו, וזה יגרום לכך שהתמונה תופיע כעיגול. טוב, במקרה הזה זה אליפסה, כי התמונה היא בעצם מלבנית, אבל אם התמונה הייתה בגודל של בצורה של ריבוע, זה היה מופיע כעיגול. כלומר, יש לנו פה, זה מאוד שימושי. למשל, בפרונט פייג' אתה רוצה להציג תמונות, אבל אתה רוצה שהם יופיעו יפה, אז יש לי תמונות עגולות למשל. למשל, יש לך בפרונט פייג' שורה, שיש בה תצוגה של 3 מוצרים או 3 קורסים או 3 שירות, סרוויסס עיקריים. אז בכל סרוויס יש איזו תמונה. עכשיו, במקום סתם תמונה בצורה של ריבוע, שלפעמים קצת משמם, אתה יכול בצ'יק להפוך את זה לתמונה שהיא עיגול. ואז זה נראה קצת יותר מעניין. אז כן, כדאי להכיר את ה-CSS classes הללו. יש, אם תסתכל בדוקומנטיישן של בוטסטראפ, זה עולם ומלואו, יש שם המון המון אפשרויות. וחוץ מהקומפוננט, יש לך גם שם בנפרד הסבר לגבי ה-CSS, הקלאסיקס השונים לעבודה עם תמונות. יש גם, תראה, אנחנו לא עוברים פה במצגת פה על כל מה שיש לבוטסטראפ להציע, יש ספרויות של אייקונים שכבר זמינות לך בתוך הבוטסטראפ, אז אתה יכול להשתמש בהם, אייקונים יפים. יש הרבה דברים מוכנים, וזה מופיע בדוקומנטיישן, והאמת שהדוקומנטיישן של בוטסטראפ די טוב, די טוב, אתה יכול לעבוד איתו, הכל כמעט מוסבר שם. איפה אתה נכנס ל-getbootstrap.com אני כבר לא זוכר איפה, אבל כשאני חושב את הדוקומנטיישן, יש לך פה הסברים על כל האפשרויות שיש. איפשהו גם מופיע העניין של התמונות, אני לא זוכר איפה. היי, קונטנט. אימג'ס, כן. אוקיי.
אוקיי. טוב. אוקיי, הנושא הבא שלנו שאני רוצה לדבר עליו קצת זה ה-layout שיש לנו בבוטסטראפ, אבל אני לא רוצה להתחיל, אני אעשה איזשהו שיפור קטן בלוח הזמנים. אנחנו נצא עכשיו להפסקה רבע שעה ונחזור למשך זמן שהוא קצת יותר משלושת רבע שעה, בסדר? אז אני סוגר את ההקלטה.